עכשיו אני משחק רמי. די! די, סבו. עכשיו ייקח לה שעות. אוי יופי, תודה לאל. 7. תביא. אלוהים 8 אני צריכה. על כמה אתה? זרקתי לו. מחכה לראות הודעה שלך לב עם סמיילי מאוהב. כמו קפיטן מסתובבת. הנה דודה שלי. בת דודה. סליחה, בת דודה שלי. סבא ניצח! יא בן. זהו, יאללה. לא! תרימי מה לא, שלך. אני רוצה עוד משחק, הלל, רוצה עוד? בסדר, יאללה. אם הוא לא יודע מה את רוצה. הלל רוצה? כן.